בואו נתאפר ביחד לארוחת ערב. שמתי ג'ל הגבות אחר שניסיתי והוא פשוט דוחה ועושה לבן. דבר ראשון, שכחתי להביא גומיה, קליפ, סיכות, משהו שיחזיק לי את השיער, אז אנחנו הולכים to struggle. אין אף לוק כיפור שלי שלא יכלול את הקונסילר הזה. ככה נראית החברה שלכם שאומרת, אני לא נוגעת במייקאפ, יפה שלי. הכיסוי is fucking insane. הקונטור סטיק של Rare Beauty בגוון Happy Soul. קונסילר של דיור מתחת לעיניים. אני עדיין לא יודעת מה אני בדיוק חושבת עליו. יש פעמים שאני עפה עליו, יש פעמים שאני שונאת אותו. לסומק אני שמה את ה-05 של מייבלין, שאני באמת כבר מגרדת ממנו את השאריות, וזה נראה לי הבקבוק השלישי שלי או הרביעי שלי רק השנה. יש לו את הגוון הכי ברבי בעולם, והוא מטשטש מושלם עם המיקה. לשפתיים אני הולכת להשתמש בגוון 03 של מייבלין, שתקום הבחורה ותגיד שזה לא הגוון הכי יפה בעולם. שמה מהליפ בלם של רבולושן. קצת מרגיש לי פשוט גם בעיצוב וגם בפורמולה את הגלוסים שהיו לנו כשהיינו ילדות קטנות, אבל סך הכל הוא נראה טוב. קונסילר מתחת לעיניים אני מטשטשת עם מברשת של ניקס. אני אוהבת פול פייס בלי מסקרה, זה נותן לי וייב כזה של קלין גרל, ובאופן כללי די אכלתי.